טוב, שלום לכולם. הרמח"ל בהקדמה מביא את מדרש שיר השירים. מדרש שיר השירים נחשב לקודש קודשים. הוא מביא את המדרש שאומר, אחותי רעייתי יונתי תמתי, אל תקראי תמתי אלא תאומתי. הוא כותב כך, השם יתברך רוצה בשותפות בין האני והוא. כן, זה לי וענווהו. מה זה ענווהו? אני והוא. על ידי שמשתף אותנו בהנהגת העולם, לא סתם לקבל שכר על המצוות, אלא בהנהגת העולם, כדי אבל כדי שהשותף האחד יוכל להשתתף בהצלחה בפעולות של השותף השני, אז צריך להכיר את המעשה של השותף. אז לכן, כדי שעם ישראל יהיו שותפים, בנים אתם להשם אלוקיכם, האבא מכניס את הבנים לביזנס, אז לעסק של ניהול העולם. אז לכן מה שהוא רוצה זה קשר בין הברואים לבורא, ובין הבנים, בין עם ישראל לבין בורא עולם. אז כדי שהשותף האחד יוכל להשתתף בהצלחה בפעולות של השותף השני, הרי צריך להכיר את המעשה של השותף. לכן מגלה לנו חוכמת האמת את פרטי דרכי השם יתברך בנהלו את הבריאה. כן, איך הקדוש ברוך הוא מנהל את הבריאה, וזה כל העניין של 10 הספירות, הוא מראה לנו איך לנהל את הבריאה, כי איך הוא מנהל אותה, איך הוא בחר לנהל אותה, כדי שנדע איך לכוון אותם ולהפעיל אותם, את הספירות. כן? השם יתברך הודיע למשה את דרכי מידות הרחמים, כדי שיוכל להפעיל אותם לעת הצורך. ורק כאשר משה הבין בית חטא המרגלים, שיש מצב שדורש מיד להפעיל את מידות הרחמים, גם עבור הרשעים ולהתפעל עבורם, אז הוא זכה להפעלתם. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת שבת דף פ"ט עמוד א', שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, היה לך לעוזרני. מה? הקדוש ברוך הוא מבקש עזרה ממשה? הגמרא אומרת במסכת שבת דף פ"ט עמוד א', שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, היה לך לעוזרני, פירוש, בלי הסיוע שלך, היינו בלי הכרת הצורך בהפעלת ההנהגות, בהפעלת הספירות, ובלי הבקשה להפעלתם, איני יכול להפעילם כביכול. לכן מיד אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ואתה יגדל נא כוח אדוני כאשר דיברת. התפלל משה שתגבור מידת החסד, מידת הגדולה, על מידת הדין ששלטה באותו רגע בעת חטא המרגלים. אמר השם יתברך אל כנסת ישראל, יונתי תמתי, תאומתי, לא אני גדול ממנה, ולא היא גדולה ממני. זה מדרש שיר השירים, וכן בילקוט שמעוני. בשותפות, בשווה, אנחנו מנהלים עם הקדוש ברוך הוא כביכול את הבריאה. כן? לכן היודע את דרכי השם יתברך, ויודע איך הקדוש ברוך הוא בחר, באיזה מידות הוא בחר להנהיג את עולמו, ולצמצם את אורו כלפינו, כלפי העולם מצומצם, במידה מדודה. היודע הוא איזו הנהגה צריך להפעיל לטובת הבריאה באירועים השונים, ופונה אל השם שיפעיל את ההנהגה הזאת. עיין בספר נפש החיים, כן, שזהו עניין הזכרת שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אז כבר אנחנו רואים שמה זה הזכרת שמותיו של הקדוש ברוך הוא? זה למעשה ספירותיו של הקדוש ברוך הוא, שמותיו. והכוונה בתפילה למידותיו השונות. אז השמות הם מידות שונות. האם יעלה על הדעת שאדם שמתפלל בשם אלוקים, ואחר כך עובר לשם אל שדי, ואחר כך עובר לשם אדנות, עובר לשם הוויה, האם הוא עובד עבודה זרה? התשובה היא ממש לא. כיוון שאלה מידותיו של הקדוש ברוך הוא. לא שייך לומר שאדם שמתפלל לעצמותו יתברך, דרך שמות כאלה ואחרים, הוא בעצם עובד עבודה זרה. אנחנו כולנו מסכימים שאדם שמתפעל בשם אלוקים ועובר אחר כך לשם הוויה ועובר אחר כך לשם אל שדי, ועובר אחר כך לשמות אחרים, השם צבקות או אלוקים צבקות, לא עובד עבודה זרה, מכיוון שכל השמות הללו כתובים בתורה, הם מופיעים בתורה. אם כן, ברור שהשמות השונים הם בעצם כינויים שונים לעצמותו, למידות שבהם עצמותו מנהלת את הבריאה.
למעשה בפנייה היא לא פנייה אל השמות, היא פנייה דרך המידות הללו, כדי להוריד שפע דרך אותו חלון, דרך אותה בחינת התגלות, דרך אותו תדר. למעשה אפשר לומר שכשהקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, כן, שבשמי הוויה לא נודעתי להם לעבוד הקדושים, נודעתי להם באל שדי, אבל לא בשם הוויה, אז מה הפשט? הפשט הוא שכל שם הוא בעצם תדר התגלות, תדר התחברות של הברואים לבורא, ושל הבורא מתגלה אלינו, ואז אנחנו בעצם מתחברים אליו, אבל בעצם דרך אותו תדר, דרך ההתגלות, דרך אותו חלון שהוא פתח לנו. ודאי פונים אנו אליו ישירות, אומר הרמח"ל, ואין אנו פונים למידותיו, אלא אנו מבקשים שיפעיל מידה זו או אחרת. ובכך אנחנו בעצם מבקשים ממנו, כשאנחנו פונים אליו דרך, למשל, שם עדנות, אנחנו בעצם מבקשים ממנו שיגביר את מלכותו בעולם. כשאנחנו מדברים, פונים אליו בשם אלוקים, אנחנו מבקשים ממנו שיגביר את גבורותיו בעולם, מידת הגבורה בעולם. כן, אולם צריך להבין, למה לנו להציע להשם יתברך באיזו מידה להשתמש? לכאורה היה לנו לבקש את הטוב בעיניך עשה, הרי אתה יודע הכי טוב איזה מידה להפעיל, איך להנהיג את העולם. מה לנו להציע לך? למה אתה מבקש ממשה רבנו? היה לך לעוזרני, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, דף פ"ט עמוד א'. אלא מה? אלא זוהי השותפות שהקדוש ברוך הוא מבקש. אני והוא, אני והוא הושיענה. אני והוא. כן, שרוצה הקדוש ברוך הוא שאנו נשתתף באופן פעיל ובהנהגותיו, על ידי שאנו מצביעים על מידה מסוימת ומבקשים ממנו תפעיל אותה בבקשה. כפי שביקש משה, ואתה יגדל נא כוח אדוני, על ידי זה יגדל כביכול כוחו ויכולתו להפעילה. וכי האינסוף צריך שיגדל כוחו? וכי האינסוף צריך ש... או ייטש כוחו? אלא התשובה היא, ההתניה בבריאת העולם הייתה שיהיה קשר בין בוראים לבורא, ועל מנת כן נברא העולם, ועל מנת כן שכדי שכשאנחנו נבקש ירד שפע, והשפע שירד יהיה בצורה מדודה לפי הבקשה שאנחנו מבקשים מהבורא. ודאי שהוא אינסופי, ודאי שאין לו שום, אף אחד לא צריך לייעץ לו שום דבר, אבל הוא רוצה את הקשר, אבל הוא מבקש אותו, הוא רוצה שעל מנת כן, על מנת כן הוא ברא את העולם, כדי שאנחנו נבקש ממנו ואז הוא יפעיל, כדי שיהיה שותפות. וזה חסדו הגדול והעצום לזכותנו, כך הוא רוצה לזכות אותנו, לא לזכות אותנו לתת לנו שכר על המצוות, לזכות אותנו על הנהלת העולם יחד איתו. ושזה דבר הרבה יותר גדול. כי על ידי זה יכול הקדוש ברוך הוא לזקוף על חשבוננו את הפעלת מידותיו, לתת לנו שכר על ניהול העולם יחד איתו. אז זה נאמר, בנים אתם להשם אלוקיכם. נכון שישנם אנשים שעובדים את הקדוש ברוך הוא כדי לקבל שכר על המצוות, קיום המצוות. הקדוש ברוך הוא מצווה ואנחנו המצווים, ועל ידי קיום המצווה ישנה התחברות בין המפקד לפקוד על ידי קיום הפקודה. אבל למעשה זה החלק הקטן. החלק הקטן הוא שזה כעבדים לפני המקום, אז אנחנו, אוקיי, קיבלנו פקודה, אנחנו מבצעים את הפקודה, ולכן אנחנו בעצם עכשיו עבדים למקום. אבל האנשים שלומדים את חוכמת הקבלה ונכנסים להכיר את הבורא ואת מידותיו ולהשתתף בשותפות בניהול העולם, אני והוא הושיענה, כן, זה לי וענווהו, כמו שאומר רבי עקיבא. רבי עקיבא בעצמו, גמרא מביאה, למעשה חז"ל גילו לנו במחילתא של בשמות, דף י"ד עמוד ב', רבותינו זיכרונם לברכה גילו לנו ממראות אלוקים, של כל המראות אלוקים, של קריאת ים סוף וכולי, אלה הסיקו ארבעה מסקנות הלכה למעשה. כך מופיע במחילתא, שמות, דף י"ד עמוד ב', רבי ישמעאל אומר, מה מסיקים, איזה מסקנות מסיקים האמרות האלה? אתנהל לפניו במצוות. אבא שאול אומר, נדמה לו,
להידמות לו. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. רבי יוסי בן דורמסקית אומר, אעשה לפניו מקדש נאה. כן? כן, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ואין נאה אלא מקדש. רבי עקיבא אומר, אדבר בנאותו ובשבחו של מי שאמר והיה העולם. אלה הם ארבעת היסודות של עבודת השם. כן? אז כפי שאמר, רבי ישמעאל אומר, אני אתנאה לפניו במצוות. כן? זה אלי ואן ואו, אז אני יוסיף להתנאות על המצוות. אבא שאול אומר, אני אדמה לו. כן, מהו רחום ופתח רחום, מהו חנון ופתח חנון. ורבי יוסי בן דורמסקית אומר, אעשה לפניו מקדש, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. רבי עקיבא אומר, אני אדבר בשבחו של מי שאמר והיה העולם. אלה הם ארבעת היסודות של עבודת השם, עבודת המידות, דקדוק והידור במצוות, עבודה בבית המקדש, תפילה ושבח. זהו כלל גדול בתורה, אן והוא, אני והוא. את כל הידיעות הנשגבות, אודות ההוא, התמיר והנעלם, צריך להפנות כלפי האני, ולמצוא את דרכי הביטוי של האני, כדי לקרבו בצעד נוסף אל ההוא, אל הנשגב מאיתנו. על כן, בלי הידיעות אודות ההוא, בלי הידיעות אודות מידותיו, נשאר האני, אני ואביון. ולמעשה, זאת ההקדמה שגם מביא רב חיים פרינלנדר, שהוא משגיח של פונוביש, לגבי עבודת השם, בהקדמה לשערי רמח"ל. כל פנים, אני רואה ברשת שמשתמשים בשמו של הרשב"ש, שהוא נגד הספירות ונגד שבחוכמת הקבלה. אז קודם כל ראינו בשיעורים הקודמים שהרס"ג הוא לא נגד, והוא בעצם מסביר פירוש על ספר היצירה, ושרבנו בחיי אבן פקודה מסכים איתו, ומכוון לספר היצירה וכותב מפורש שהוא מסכים כדעת הרס"ג, ומזכיר את ספר היצירה בעצמו. ראינו שהנכד של הרב יחיא קפח, שהוא הרב יוסף קפח, לא הלך בדרכי אבותיו. ראינו שהרמב״ם חזר בו, כפי שעידו ראשונים, וציינו מהם הראשונים. ראינו גם כן בשיעור נוסף שהמאירי, שבפירושו נטע לדעת הרמב״ם, גם הוא סבר שיש 10 מידות לקדוש ברוך הוא, ולכן אברהם אבינו נמדד ב10 ניסיונות, כדי לבדוק אותו בכל מידה ומידה ממידותיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא אכן שלם ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. כל פנים, נתלים הדרדאים על הרשב"ש, שהרשב"ש צריך להבין מי הוא ומה עניינו. הוא היה בנו של הרשב"ץ, והרשב"ץ היה מקובל אלוקי. ובאמת הרשב"ש, בנו, הלך אחרי אביו בתורת הנגלה, ואפילו כיוון לפסקים של אבא שלו, וכיבד מאוד את אבא שלו בענייני תורת הנגלה. אבל הוא היה מצאצאי הרמב"ן שהיה מקובל אלוקי. וידוע בתור מקובל אלוקי של העולם העתיק מגדולי הראשונים. למעשה, כשבא הרשב"ש ומותח ביקורת, אז אנחנו מסכימים עם הביקורת שלו. מה הייתה הביקורת שלו? בדורו כנראה היו מקובלים, אנשים שלמדו קבלה, לא מקובלים, למדו קבלה וקלקלו, או הבינו לא נכון את הנושא של הספירות. ולמעשה יצא מזה קלקול שאולי מכיוון שהבינו לא נכון, אז ייתכן, אז הוא טען כלפיהם שזה בעצם עבודה זרה. בואו נראה מה הוא טען. א', הוא טען, הטענה הראשונה שלו, שאסור להתפלל לספירות. אז התשובה היא, כבר ראינו כרגע בשערי רמח"ל, בהקדמה של רב חיים פרינלנדר, שמשגיח של פונוביץ' שמביא בשם הרמח"ל, שאנחנו לא מתפללים למידות. מתפללים אליו, מתפללים לעצמותו יתברך. אלא מה? ההתגלות האלוקית היא דרך שמות. בשמי הוויה לא נודעתי להם, באל שדי נודעתי לאבות, אבל לא נודעתי להם בשם הוויה. זאת אומרת, אנחנו מתגלה דרך, לכל התגלות יש שם. התגלות לאברהם אבינו, אברהם יצחק ויעקב הייתה באל שדי. אז להתגלות הזאת קוראים אל שדי. זה חלון שנפתח, חלון שנפתח בין ה...
אור אינסוף בין עצמותו יתברך, כן? ואורו האינסופי שאי אפשר לקבל אותה, אלא בצורה מצומצמת לאל שדאי, שזה בעצם מבחינת הספירת היסוד. ואילו למשה רבנו בשם הוויה, כן, הוא אומר לו, כן, ואם ישאלו אותי, עם ישראל, מה שמו, מה אומר אליהם? אהיה אשר אהיה אליהם, תגיד להם, אהיה, אהיה שלחני אליכם. אז לכל, כל שם זה בעצם שם של התגלות, של התחברות, זה חלון שנפתח. ודרך החלון הזה אנחנו מתפללים כדי להוריד את אותו עניין של החלון. למשל, אל שדאי זה בחינת היסוד, שם התנות זה בחינת המלכות, שיוסיף מלכות למלכותו בעולם. זה בעצם הבקשה, אנחנו פונים לעצמותו, אבל אנחנו מבקשים שעצמותו הוא זה שיוריד שפע, שפע של מלכות לעולם, באותו חלון של התנות. אם אנחנו מתפללים אליו, זאת הבקשה, אנחנו מבקשים שיוריד מלכות לעולם ויגלה מלכותו, או שיגלה את חסדו על ידי מידת אל, או את, שיגלה את גבורתו על ידי שם אלוקים. אז למעשה אנחנו מסכימים שאסור להתפעל לספירות, אנחנו מתפעלים לעצמותו דרך הספירות, ואז הקדוש ברוך הוא דרך החלונות הללו, הספירות הללו, נקודת ההתחברות, תדר ההתגלות, פשוט מוריד שפע לעולמות, ורוצה שאנחנו נהיה שותפים, אני והוא, זה אלי ואן והוא, כמו שאומר רבי עקיבא. ולמעשה השותפות הזאת היא בעצם כל העניין שמה לנו, כמו שאמרת הגמרא במסכת שבת, דף פייטית, היה לך לעוזרני, כמו שאמרת כמו למשה רבנו, שאתה תגיד לפניי את המידות, ואז יגדל הכוח השם, ואז ירד השפע לעולמות, או לעולם, לכל העולמות הרוחניים גם כן, ולעולם הזה. אז באמת הרשב"א, שאולי ראה אנשים שבטעות מתפעלים לספירות, מסכימים איתו, אסור להתפעל לספירות, זה באמת יהיה חטא גדול. אז למעשה אנחנו, כפי שאמרתי, רק מתפעלים אל דרך, זה הגשת בקשה לעצמותו, שיוריד דרך הספירה, דרך עניינה של הספירה, את אותו סוג שפע שעליו מדברים. כן, כפי שאמר משה רבנו, אז אוקיי, דבר נוסף, טוען הרשב"ש, אם הספירות הן כוחות, אז יש פה שיתוף, כי יש פה עוד עשר כוחות שמשתפים לקדוש ברוך הוא. ובכן, הספירות אינם כוחות. ואם יש מישהו שסובר שהספירות הן כוחות, אז באמת בעיה, אנחנו מסכימים עם הרשב"ש, אבל הספירות אינם כוחות. אז למה, כדי להבהיר את זה, למה הספירות הן לא כוחות? בוא נסתכל לרגע על שם אלוקים. אל זה בעצם כוח, אבל אלוקים זה בשם ריבוי. ומה המשמעות של שם אלוקים? שורש כל הכוחות כולם. אז הנה ספירת הגבורה, שהיא שם אלוקים, כן, שאותו, זה אותו תדר התגלות, תדר התחברות, בעצם זה כינוי לזה שהוא לא כוח, אלא הוא השורש של כל הכוחות כולם. עצמותו הוא שורש כל הכוחות כולם. ואנחנו מכנים דרך מידת הגבורה, כי הגבורה היא כוחות, כביכול כוחות, כאילו דרך הגבורה מתגלים הכוחות, 70 כוחות שיש בטבע, אבל הוא עצמו, ספירת הגבורה זה שורש כל הכוחות כולם. אם כן, ברור שמי שסבור שהספירות הן כוח, אז שיתוף, אבל אנחנו לא סבורים כך, והמקובלים לא מלמדים כך, ולמעשה הספירות אינם כוח, אלא אפילו ספירה אחת מכל העשר ספירות, המשמעות שלה היא שספירת הגבורה היא בעצם שורש כל הכוחות כולם. וזה, ואם אנחנו מסתכלים על השם אלוקים, בגימטריה זה 86. המילה כינוי בגימטריה היא גם כן 86, כי זה רק כינוי. כינוי שמכנים לעצמותו, אז זה שהוא שורש כל הכוחות. אם כן, לספירות לא מתפללים, ב', הספירות אינם כוחות, אז שוב פעם,
גם הספירות הן המלאכים, כמו ששואל רשב"א, אולי זה, אם הם מלאכים, אז, אז מתפעלים למלאכים, אז זה עבודה זרה, לא מתפעלים למלאכים, לא לברואים. נכון, אנחנו באמת לא מתפעלים למלאכים, כי הספירות הן אינם מלאכים, ורק כדי שנוכל להבין למה הספירות הן אינם מלאכים, בוא נבין, נסביר את זה יותר טוב. יש את מחצב הספירות, אבל יש את מחצב הנשמות מתחת למחצב הספירות, ומתחת למחצב הנשמות יש את מחצב המלאכים. המלאכים בעולמות העליונים משרתים את הנשמות. ולמעשה, מתחת למחצב המלאכים יש את מחצב הקליפות. ומתחת לזה יש מחצב העולמות. נמצא שזה בכלל, מחצב המלאכים הוא ממש מתחת למחצב הנשמות, שזה מתחת למחצב הספירות. בוודאי שהספירות הם אינם מלאכים. ומי שלא למד אז יכול לבוא ולטעות בזה. אז אם הוא ראה איזה שהם מקובלים, או מי שמתקנה מקובל, ולא למד קבלה כמו שצריך, ולא הבחין בין מחצב המלאכים למחצב הספירות, בכלל טעות חמורה. אז לכן אין ספק שמסכימים הרשב"ש שהספירות הם אינם כוחות, לא מתפללים אליהם, הם אינם מלאכים, וגם זה שהרשב"ש מזכיר, אבל אם הם שמות, הרי איפכא מסתברא, ברגע שאין ספירות, אתה אומר שהספירות הם אינם שמות, אז את כל השמות האלה אתה מכנה למי? למי שאין לו שם. הרי עצמותו אין לו שם. אז מה זה השמות הללו? זה השם הפעולות שמתגלות ממנו, זה השם המידות שבהם הוא מנהיג את העולם. וברגע שאתה בא ואומר, אין ספירות, השמות, הספירות הם אינם שמות, כל עולם האצילות נקרא עולם השמות. השמות הם הכלים, הם הכלים, זה האותיות, צירוף האותיות הזה של שם א', ד', נ', י', או שם אלוקים, זה הכלי, האור שמאיר בתוכם, זה נקרא, זה השם של ההתגלות, זה השפע שיורד אל דרך, דרך החלון הזה שנפתח, דרך שם ההתגלות הזה שנפתח. אבל זה לא כוחות, לא מתפללים אליהם, אלא אל דרך, ברכם, אל עצמותו, כי זה חלון שנפתח, את חלון ההתגלות. ולכן, באמת, כפי שראינו, שמי שמתפעל בשם אלוקים, אחר כך עובר לשם עדנות, או עובר לשם שדאי, או עובר לשם הוויה, כל התפילה שלנו היא כזאת, כל התורה כזאת שעוברת משם לשם, אם כן, בוודאי אף אחד לא יבוא ויטען שמי שעובר משם לשם עובד עבודה זרה, אם כן לא שייך בכלל לבוא ולומר ש... והרי זה הכלים של הספירות, כי האור של הספירות זה מה עובר באותו חלון. השם של החלון, אוקיי, זה השמות של החלון, אבל אלה הכלים, אבל מה עובר דרך? זה האור האלוקי שעובר דרך אותם חלונות. אז כשהוא עובר דרך החלון, חלון אחד, כן, שם אלוקים זה מידת הגבורה. כשהוא עובר דרך החלון של שם עדנות, זה המלכות. אל שדאי זה מבחינת היסוד, וכן זה הדרך. כי לכל הספירות יש שמות, והשמות בעצמם הם מבחינת הכלים כביכול, אבל האור והשפע שיורד דרכם הוא סוג השפע לפי המידות המדודות לעולם המוגבל. ולכן באמת אילו היה הרשב"ש בא ואומר משהו שסותר את המקובלים, ניחא, אבל כל הטענות שלו שאם הספירות הם מלאכים, הם לא מלאכים, אם הספירות הם כוחות, הם לא כוחות, אם מתפעלים אל הספירות עצמם, לא מתפעלים אליהם, הם לא המטרה, אלא הם דרכם זה ממוצע מחבר ולא ממוצע מפריד. אל דרך החלון ההוא, אל דרך חלון המלכות, מבקשים שפע שיוריד מלכות, אל דרך החלון שנקרא גבורה, כדי להוריד את מידת הגבורה כלפי אומות העולם, שני כלפי איזשהו עניין בבריאה. חוץ מזה, רק צריך להבין, נכון שישנם נשמות שהם מרכבה לספירות, כמו אברהם אבינו היה מרכבה לספירת החסד,
אבל המחצב הנשמות הוא מתחת. יש נשמות שיש עניינם הוא חסד כמו אברהם אבינו. יש נשמות שעניינם הוא גבורה כמו יצחק. יש נשמות שעניינם הוא תפארת כמו יעקב אבינו. נכנס זה הדרך, אבל הם נכון שעניינם הוא להידבק באופן, במידה מסוימת של הקדוש ברוך הוא ממידותיו, אבל, או בהתגלות מסוימת מהתגלויותיו, אבל זה, אבל זה עדיין מחצב הנשמות, זה עדיין מחצב ממש מתחת. זה לא מחצב הספירות. וגם מחצב הספירות, כפי שאמרנו, למרות שהוא הגבוה בין מחצב הספירות, מחצב הנשמות, מחצב המלאכים, מחצב הקליפות, מחצב העולמות, למרות שהוא הגבוה בדיוק, אלה הם לא מתפעלים, אלא אל דרכם, כי זה ממוצע מחבר ולא ממוצע מפריד, כי זה בעצם פתח שם ההתגלות, תדר ההתחברות בין הברואים לבורא. אני והוא. אושיאנה, ואליוון והוא. למעשה, כפי שאמרתי, המלאכים בעולמות העליונים, הם במחצב המלאכים, הם מתחת למחצב הנשמות, הם אפילו משרתים את הנשמות בעולמות העליונים. עכשיו צריך להבין עוד משהו. אני שומע הרבה פעמים ברשת שמבזים את הספירות, ומדברים על פרצופים, מה הפרצופים, מה יש שם הפרצופים, אתם מגשימים, אתם עובדי הבעל, עובדי עבודה זרה, אני כבר לא רוצה להגיד מי אומר את זה, כי באמת לא רוצה להזכיר את השמות, ממש מזעזע לשמוע אותם. אנשים בורים ועמי ארצות, שלא למדו ולא שנו, ואין להם שמץ של מושג מה אומרים, והם פשוט מגשימים הכל. אז קודם כל, פרצופים, זה משהו אחר לגמרי מה שאנשים סבורים. פרצוף זה בחינה של הנהגה שלמה. זה בחינה של 10 ספירות. זאת אומרת, אם אני לוקח את, נניח את ספירת המלכות, ואני עושה זום אין, ואני נכנס פנימה לתוך ספירת המלכות, האם היא בנויה מ-10 ספירות? המלכות שבמלכות, היסוד שבמלכות, ההוד שבמלכות, הנצח שבמלכות, התפארת שבמלכות. הגבורה שבמלכות, החסד שבמלכות, הבינה שבמלכות, החוכמה שבמלכות והכתר שבמלכות. 10 ספירות שבתוך המלכות. זה נקרא 10 ספירות שלמות, הנהגה שלמה, ולזה קוראים פרצוף. אין לזה שום קשר לפרצוף עם האף ועם העיניים ועם הפה של העולם הגשמי. והשאלה היא מה אתה יוצק לתוך המילה, לתוך המילה פרצוף. האם זה, אנחנו משתמשים, המקובלים משתמשים בזה, כמו שמשתמשים בזה בעולם הגשמי? לא. זה משהו אחר לגמרי. זה הנהגה שלמה. ולכן אין לזה שום קשר למילה פרצוף. פשוט זה מושג קבלי שצריך ללמוד מה יצקו לתוך המילה הזאת שנקראת פרצוף. איזה משמעות יש לה? וכשבאים וצוחקים ומלעיגים ומלעיבים, יש פה שאלה גדולה. מי האנשים האלה? מה הם מבינים? מה הם למדו? איך הם מתייחסים? נשאל שאלה אחרת. האם כשקשור הנושא של זיווגים, אז זיווגים, הם משווים את הקדוש ברוך הוא, הוא מזדווג, הוא זה. דבר ראשון, אני רוצה לומר לכם משהו שאני כן יודע. משהו קטן. אני מכיר קצת חברים, לא שלי, חברים של הדרדאים שם, שהוציאו פסקים למיניהם. אחד מהם אפילו טען שרבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר כותב שהעבירה, אחת מהעבירות החמורות ביותר, זה הוצאת זרע לבטלה. והוא הוציא פסק בספרו שאין בזה שום איסור. ולא מופיע בתורה איסור הוצאת זרע לבטלה. אם כן, אני יכול לומר לכם שאנשים שפוגמים בברית, הם פוגמים בטיפי השכל. כשהם פוגמים בטיפי השכל, העין הרוחנית שלהם נסגרת. תקראו לזה העין השלישית. תקראו לזה הפיניאל גלנד, תקראו לזה מקום הנחת התפילין. העין השלישית, העין הרוחנית, האנטנה הרוחנית, נאטמת. ואז פתאום, הם יכולים להסתכל על הכל רק בצורה גשמית, ורק בצורה מטונפת. ולכן כשמדברים על, מדברים על הזיווגים בעולמות עליונים, הם מבינים את זה
כמו חדר מיטות. בצורה הכי מלוכלכת, הכי מטונפת שאפשר לדמיין את חדר המיטות, כי גם חדר המיטות עצמו הוא לא כזה. מכיוון שהרמב"ן בעצמו מסביר, כן, במכתבים שלו, דעת קדושה, שהקרובים מעל הכפורת בבית קודשי הקודשים זה תינוק ותינוקת. זה בחינת איש ואישה, והקדוש ברוך הוא, כן, הכל היה מדבר מעל הכפורת בין הקרובים, ולהראות לנו שכל הנושא של החיבור בעצמו הוא קודש קודשים, זה נמצא לפני ולפנים. והכל היה מדבר מעל הכפורת בין שני הקרובים. וכאשר שני הקרובים מסתכלים אחד על השני, פנים אל פנים, זה היה הדרגה הגבוהה ביותר. וכאשר אחד מהם מסתכל הצידה והשני מסתכל עליו, זה אחור, אז זה פנים באחור, או אחור בפנים, או אחור באחור. ויש את כל הבחינות הללו בהנהגה האלוקית. ולמעשה, אפילו העולם הגשמי היה צריך להסתכל על זה בצורה מקודשת, כי זה בעבודת השם. מסתכל על זה אחרת, אבל לא משנה. גם לא רק שבעולם הזה מסתכלים בצורה מטונפת על הדברים. כנראה בעלי תשובה שגררו את התפיסה המלוכלכת של העולם החילוני פנימה אל תוך הקודש. אבל בנוסף לזה, כן, מנסים לשנות להם את הדעה בהדרכת חתנים, הדרכת קלות, ולהסביר להם שמדובר בקדושה ובטהרה, ולכן מתחתנים, והעניין הזה של איש ואישה, דווקא שם יש השראת שכינה. אבל מעבר לזה, אתה מסתכל על העולמות העליונים, ואתה מסתכל בצורה מלוכלכת על הזיווגים בעולמות העליונים. הרי בוא נשאל שאלה פשוטה. כל התורה כולה מדברת במשלים. למשל, בוא נסתכל על משלים בתורה. ספר שמות, פרק ת' פסוק ג', הנה יד אדוני עויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. אז מה אנחנו חושבים, שיד השם יש לו יד? לא, כולנו מבינים, זה משל. או בספר דברים, פרק י' פסוק י' ב', ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, זאת אומרת, יש לו עיניים? לא, כולנו מבינים, זה משל. הלאה, בספר שמות, פרק כ"ד, פסוקים ת' עד י"א, ויעל משה ואהרון, עדה ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, ויראו את השם אלוקי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. יש לו רגליים? לא, כולם מבינים, גם אפילו אפשר לפתוח את המורה נבוכים בפרקים הראשונים, לראות שהרמב״ם במורה נבוכים מזהיר שהכל מדובר בדרך משל ולא בדרך פשט בתורה עצמה, כן? ובספר שמות, פרק למד ג', פסוקים כ' ב', כ' ג', והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור וסקותי כפי עליך, עד עוברי, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. יש לו פנים, יש לו אחור, הוא שם את כפו. כל זה בדרך משל בתורה. אוקיי, אז זה בתורה. בוא נסתכל בנביאים, איך הנביאים מדברים בדרך משל. בספר ישעיה פרק נ"ד, רוני הקרא לו ילד, כי בועלייך עושייך, אדוני צבאות שמו, אלוהי כל הארץ יקרא. מה? בועלייך עושייך? מה כתוב? הוא בועל את ישראל? את כנסת ישראל? מה זה הדבר הזה? איך מדבר הנביא ישעיה? זה מדבר בצורה מטונפת, לא? התשובה היא ודאי שלא, זה משל. בנביאים, ירמיה פרק ב', פסוקים למד ב' למד ג', התשכח בתולה, הדיעה, קלה, קשריה, ועמי שכחוני ימים אין מספר, מה תטיב דרכך לבקש אהבה? מה באמת, מה מדובר על, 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 על כנסת ישראל שהיא בתולה, שכן, כקלה, בתולה, שמבקשת אהבה? בירמיה פרק ג' פסוק י"ד, שוב בנים שאוהבים נאום אדוני, כי אנוכי בעלתי בכם, ולקחתי אתכם אחד מעיר ושניים ממשפחה, והבאתי אתכם ציון. ברור שהנביא ירמיה לא התכוון לבעילה,
הרי מדובר בדרך משל, כולנו מבינים את זה. או בירמיה, למד א', פסוק למד א', לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום מחזיקי בידם להוציאה מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי ואנוכי בעלתי בם נאום השם. בעילה? לא, זה משל. צריך להבין מה אומרים. כמו שבתורה זה דרך משל, גם פה זה דרך משל. בישעיה, פרק נון, פסוק א', כה אמר אדוני, איזה ספר קריטות עמכם אשר שלחתיה. תראה, אני רוצה לראות את הגט שבה שלחתי את כנסת ישראל. וכי הקדוש ברוך הוא נשא אותה לאישה, ועכשיו הוא בא ואומר, תראו לי את הגט שאתם חושבים שעזבתי אתכם, תראו לי את הגט שנתתי לאימא שלכם היום, לכנסת ישראל. או בירמיה, פרק ב' פסוק ב', כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. מה קורה פה? הנביאים מגשימים? לא, זה משל. אוקיי. אז רק שנוכל להבין, רבי עקיבא אומר שכל השירים הם קודש, אבל שיר השירים הוא קודש קודשים. שיר השירים הוא קודש קודשים. כל כך הרבה כביכול תיאורי אגבים יש בשיר השירים כביכול, וסיפורי אהבה בין איש לאישה. איך זה יכול להיות קודש קודשים? מסבירים שכל השירים, זאת אומרת גם בספר שמועות וספר בראשית וספר, ובכל חמשת הספרים, הביג פייב, כן, בראשית שמועות ויקרא במדבר דברים, ובכלל כל הספרים למיניהם הם קודש, אבל שיר השירים הוא קודש קודשים? התשובה היא כן. ומה ההסבר? שבכל הספרים יש פרדס, יש פשט, דרש, רמז, סוד. כן? בכל הספרים יש פשט, דרש, רמז וסוד. רמז וסוד. אבל בשיר השירים אין פשט. אין פשט, יש רק סוד. ולכן בואו נסתכל רגע על שיר השירים. שיר השירים, פרק א' פסוק א', שיר השירים של שלמה, ישקני משיקות פיו כי טובים דודיך מיין. איזה נשיקות יש פה. מה, הלאה, פרק ז' פסוק ת', אמרתי אלה בתמר וחזה בסנסינה, ויונה שדייך כשקלות הגפן וריח הפך כתפוחים, בחיקך כעין הטוב הולך לדודי למשרים, דובב שפתי שנים. מה דודייך? מה קורה פה? פרק ז' פסוק י' א', אני לדודי ועליי תשוקתו. שני שדייך כשני אופרים תאומי צבייה, רואים בשושנים. שיר השירים. כן, זה פרק ד' פסוק ה'. בשיר השירים, פרק א', פסוק ד', מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגיל ונשמחה בך, נזכיר את דודיך מיין, משרים אהבוך. בשיר השירים, פרק פסוק ח', אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו שחולת אהבה אני? או שיר השירים, פרק ה' פסוקים ת' עד י' ב', מה דודך מדוד שכך השבטן דודי צח ואדום, דגול מרבבה, ראשו קטם פז, כבוטותיו טלטלים שחורות כעורב, עיניו כעונים על אפיקי מים, רוחצות בחלב, יושבות על מילט, לחייו כערוגת הבוסם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים, נוטפות, מור עובר, ידיו גאילי זהב, מאב אשת שן, מעולפת ספירים, שוקב עמודי שש, מיוסדים על אדני פז, מראו כלבנון, בחור כארזים, חיקו ממתקים וכולו מחמדים. מה רוצים פה? מה זה שיר השירים? בשיר השירים, מכיוון שהוא קודש קודשים, אומר רבי עקיבא, כי שם אין פשט, יש רק סוד. כשיש רק סוד, אז זה לא הפשט. אנחנו עכשיו מדברים על תורת הסוד, מדברים על זיווגים בעולמות אלינו, זה רק סוד, אין פשט. איך אפשר, אותם אנשים שמדברים על זיווגים בעולמות אלינו בצורה מבזה, ולא מבינים שמדובר פה בדרך של משל, איך אפשר להבין את זה בדרך פשט, ולא בדרך, מדובר בסוד. עם שיר השירים הוא קודש קודשים, כמו שאומר רבי עקיבא, ילם כן, אתם חולקים על רבי עקיבא. אז כל דבר שיש בו סוד, מדובר במשל. וכפי שאפשר להבין את זה אפילו בתורה, ואפילו בנביאים, ואפילו בשיר השירים, אז פתאום אתם מגיעים לתורת הסוד, רוצים לבזות, אז פתאום אומרים, לא, זה דרך משל, שם לא, הוא מזדווג עם אשתו. אמרתי, זה כאשר פגומים בפגם הברית, ופוגמים בטיפי המוח, אז באמת אחר כך פוגמים גם כן בהבנה, אי אפשר, לא ראויים בכלל להתקרב לרחמת הקבלה.
אלה אנשים שלא ראויים, לא שומרים על הקדושה והטהרה, לא יכולים להיות ראויים להבין דברים שבקודש הקודשים, כי זה קודש הקודשים שיר השירים. אז שם אין פשט, זה הכל סוד. אין פשט, אין דרש, אין רמז, זה הכל סוד. יש דרוש, אבל זה דרוש וסוד. אבל אין פשט. אז אנחנו, מה שאנחנו רואים זה נכון שהרשבש, מה הוא רכי, הוא בא לומר, אבא שלי עובד עבודה זרה, סבא רבא שלי הרמב"ן, או זה עובד עבודה זרה, הוא מתח ביקורת על אותם אנשים שלא הבינו את חוכמת הקבלה, ולמדו אותה כאילו שהספירות הם מלאכים, או כאילו שהספירות הם כוחות, או כאילו שצריך להתפלל לספירות עצמם. או, כן, או כל דבר אחר. נכון, כשהוא מגיע לשמות, הוא בעצמו לא למד קבלה. מכיוון שהשמות עצמם, כפי שאמרנו, זה הכלים של הספירות. כי האור שיש, שמאיר בתוך השם, זה בעצם השם ההתגלות עצמו. זה תדר ההתגלות, השפע שיורד דרך אותו חלון התגלות. ולכל התגלות יש שם. ואיפה אנחנו רואים את זה? אמרתי ש... מתגלה לעבוד, למשה רבנו מתגלה אליו ואומר, הוא לא התגלה לעבוד בשם הוויה, אלא בשם שדי. כן? ואתה, הוא מתגלה למשה בשם הוויה. ולמעשה, זה נקודת התקשרות. הספירה היא נקודת התקשרות. היא שם של ההתגלות והיא שם של ההתחברות. נקודת התחברות. במידה, המדודה, כי אנחנו עולם, אנחנו מצומצמים, מוגבלים, ולכן האור האינסוף לא יכול להאיר לנו, אלא בצורה מצומצמת, דרך חלון מצומצם, ולעבוד באל שדי, ולמשה רבנו בשם הוויה, ולעם ישראל באותם רגעים, מה אמר אליהם? אהיה אשר אהיה אתו, כן, קודם על מישראל, אהיה שלחני עליכם. כלומר, השמות הם אופני התגלות, אופני התקשרות של הבורא עם בריאותיו, עם המידות השונות, ודרכם הוא משפיע את ההנהגה לעולם המצומצם. אז זה רק כדי שנוכל להבין. למשל, יש לנו שמות, כמה שמות יש לנו? התורה עצמה מונה מספר שמות, ואנחנו יכולים לראות בכלל את השמות שם הוויה, שם הוויה, כן? שם אלוקים, שם אל שדי, שם אדנות, שם אקיה, שם אל, שם יודקי, שם הוויה אלוקים, הוויה צבקות, אלוקים צבקות. בקיצור, מה החשיבות של לדעת את השמות הללו? מה החשיבות של להתפלל, כן, דרך, כדי להציע לקדוש ברוך הוא, להוריד שפע? בוא נראה את זה. על זה נאמר, אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ואענהו. שיודע את שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כן, יודע את ספירותיו, יודע את שמותיו, כן, אז יקראני ואענהו. הוא יודע לקרוא, כי סתם לפנות אל האינסוף. לא, אין כזאת אופציה, יש אפשרות דרך החלון שהוא פתח. את דרך ההתגלויות שהוא גילה לנו כיצד להתחבר אליו. והפסוק הזה של אסגבהו כי ידע שמי יקראני ואענהו הוא מופיע בתהילים פרק צדיק א' פסוק ט"ו. כן, וכן אומר שערי אורה בהקדמה הרב יוסף ג'יקטילה, הוא כותב כי ידע שמי, הידיעה היא העיקר, ואחר כך יקראני ואענהו. צריך לדעת. כלומר, יצטרך לדבר ויכוון באותו השם, שאותו הדבר תלוי בו. אז זה אינו. אם אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יוריד שפע מלכות, אני צריך לכוון בשם אדנות, תוריד שפע מלכות לעולם. אני רוצה שתוריד חסד לעולם. שם אל, התפילה היא להוריד חסד לעולם. הלא תראה כי בעת צרה, הזכיר יעקב, אבינו אל שדי, ואמר, ואל שדי ייתן לכם רחמים. אז אנחנו רואים שכשיעקב אבינו בא ומתפלל על השבטים, אומר שהקדוש ברוך הוא, שאל שדי ייתן להם רחמים. ודניאל התפלל על המקדש ואמר, כן,
והאר פניך אל מקדשך השומם למען אדוני. זה מספר דניאל פרק ת' פסוק י' ג', הפסוק של יעקב אבינו, ואל שדי ייתן לכם רחמים, מופיע בבראשית, הם ג' י' ד'. אנחנו רואים שדניאל מתפעל בשם אדנות, ולפי העניין, כי זה המקדש, המקדש עצמו הוא ההיכל, כן? שם אדנות זה ההיכל, כן? בגימטריה זה 65, שם א' ד' נ' י' 65, והיכל זה 65, זה ההיכל של שם הוויה ששוכן בתוך שם אדנות. דבר נוסף, האם התפילה משנה את מידותיו של הקדוש ברוך הוא? אנחנו מתפעלים. אז שמעתי כאן במרשתת אנשים שאומרים, לא, זה לא משפיע למעלה כלום, כי אלוקים לראה לא משתנה, אז התפילה היא רק בשבילנו שאנחנו נשתנה. זה נכון שאנחנו משתנים כשאנחנו מתפעלים, אבל זה לא חזות הכל. זו תפיסה לא נכונה, כי היא נוגדת את התפיסה של הגמרא, את התורה שבעל פה, שמסבירה לנו אחרת. אם אנחנו מאמינים בגמרות, מאמינים בתלמוד הבבלי, אז המסכת יבמות דף סמך ד' עמוד א', אמר רבי יצחק, מפני מה היו אבותינו עקורים? מפני שהקדוש ברוך הוא התאווה לתפילתם של צדיקים. אמר רבי יצחק, למה נמשלה תפילתם של צדיקים? למה נמשלה תפילתם של צדיקים כעתר? מה עתר זה מהפך את התבואה ממקום למקום? כך תפילתם של צדיקים מהפכת מידותיו של הקדוש ברוך הוא ממידת הרגזנות למידת הרחמנות. זאת אומרת שלא רק שזה משנה בנו והופך אותנו להיות כלים לקבל, אלא זה גם מוריד שפע מאיתו התברך ומהפך ממידת הרגזנות למידת הרחמנות. כי הקדוש ברוך הוא רוצה את השותפות בין אני והוא. והוא רוצה שאנחנו נשנה. אמר רבי עמי, אברהם ושרה טומטומים היו. מה זאת אומרת טומטומים? הם בכלל לא היה להם כלום. לשרה לא היה רחם. לאברהם אבינו לא היה עם מה לעשות ברית מילה בכלל. שנאמר, ביטו אל צור חוצבתם ואל מקבת בור נוקרתם. כן? צור חוצבתם זה אברהם אבינו, אל מקבת בור נוקרתם זה שרה אמנו. וכתיב בישעיה, נון א' ב', הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. אמר רב נחמן, אמר רב אבא רבוה, שרה אמנו איילונית הייתה, שנאמר, ותהי שרה הכרה, אין לה ולד, אפילו בית ולד אין לה. אז אנחנו רואים שעל ידי התפילה, של, למעשה של, של הקדוש ברוך הוא מתאבל, כמו שאומר רבי יצחק, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים, נעשה בית רחם, כן, לשרה, ולאברהם אבינו, כדי שיוכל באמת לעשות ברית. שמותיו של הקדוש ברוך הוא הם מידותיו. איפה אנחנו אומרים ששמותיו של הקדוש ברוך הוא זה המידות? שהשמות זה המידות. אגב, זה, למעשה זה הכלים של המידות, כי האור שבמידות זה האור שמאיר בתוך השם, המשמעות הפנימית, שלמעשה השפע שמוריד הקדוש ברוך הוא לעולמות דרך השמות הללו. אז מסכת סנהדרין דף קוף י' א' עמוד א', שמותיו ומידותיו. הרי כמה פעמים התגליתי, אומר הקדוש ברוך הוא, באל שדי לאברהם, יצחק ויעקב, ולא הרהרו אחר מידותיי. הקדוש ברוך הוא מתגלה באל שדי, והם לא הרהרו אחר מידותיו. ולא אמרו לי, מה שמך? ואתה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אמרת לי, מה שמך תחילה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על דאבדין ולא משתכחין. מה אנחנו רואים? מתי זה להרר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא? כשאתה בעצם שואל אותו, מה שמך? כן? אז זה בדיוק, הרי כמה פעמים התגליתי באל שדי לאברהם, יצחק ויעקב, ולא הרהרו אחר מידותיי. מה זה קשור למידותיך? הנקודה היא שלמעשה אל שדי זה ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. ולא אמרו לי, מה שמך? זאת אומרת ששמותיו זה ממידותיו. ואתה אמרת לי, מה שמך תחילה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על דאבדין ולא משתכחים. כן? אנחנו רואים ששמותיו ומידותיו. מסכת קידושין, דף למד א' עמוד ב', לגבי הנושא של
י"ב חודש בגיהינום, משפט הרשעים. שמעתי ש... כל מיני אנשים שחושבים שהם תלמידי חכמים, שאומרים שלא, מה פתאום, י"ב חודש, מה בגיהינום, מה זה, אחרי זה, אין תקנה, אין לעולם, כאילו קדוש ברוך הוא אכזרי, שהוא בא, הוא לא בא להטיב לנברא, אלא פשוט בא לפגוע בנברא, זה סוג אלוקים אחר, זה אלוקים של, של אומות העולם, לא של, של to burn in hell for everlasting, להישרף בגיהינום לעולמי עולמים, לנצח נצחים, זה לא הקדוש ברוך הוא שלנו. הקדוש ברוך הוא, אלוקי היהודים, סבור אחרת. מסכת קידושין, דף למד א' עמוד ב'. אז אדם ש, שבא לומר דבר בשם, בשם אביו, כן? יאמר, כך אמר אבא, כן? במותו כיצד היה אומר שמועה מפיו, לא יאמר כך אמר אבא, אלא כך אמר אבא מרי, הרני כפרת משכבו. ואני מילי, מתי צריך להגיד הרני כפרת משכבו? אני מילי תוך 12 חודש. מכאן ואילך, הוא אומר זיכרונו לברכה לחיי העולם הבא. ואומר על זה רשי, כן? מכאן ואילך כבר קיבל מה שקיבל. שאין משפט רשעי ישראל בגיהינום, אלא י"ב חודש. אלא מה? שאנשים שלא למדו ולא שנו מה ההבדל בין רשעי ישראל לרשעי אומות העולם, יכולים לחשוב שבאמת רשעי ישראל, משפטם, גיהינום לנצח נצחים. נראה שאפילו כלפי אומות העולם, הקדוש ברוך הוא רחמה בכל מעשיו כתיב. אבל כל פנים, רש"י מדגיש מכאן ואילך כבר קיבל מה שקיבל. ואין משפט רשעי ישראל בגיהינום, אלא י"ב חודש בלבד. אז אנחנו רואים שבתפילה אנחנו כן משנים ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא בראש השנה אנחנו אומרים שהוא יורד מכיסא הדין ויושב על כיסא רחמים. במסרת ברכות, בוא נעבור עוד, אני רוצה לומר, סליחה, במסרת שבת, דף קי"ט עמוד ב', אז קודם כל, אני מדגיש לכל האנשים שמדברים באינטרנט על ביזוי ומבזים תלמידי חכמים, 500 שנים האחרונות, כל הרבנים, עובדי בעל, עובדי זה, ושולחים את לשונם, ולא יודעים מה מחכה להם. ואוי להם ואבוי להם. אז הגמרא מסכת שבת, דף קי"ט עמוד ב', אומרת על ביזוי תלמידי חכמים. אמר רב יהודה, אמר רב, כל המבזה תלמידי חכמים, אין לו רפואה למכתו. אמר רב יהודה, אמר רב, מה ידכתיב בדברי הימים? א', פרק ד' זין, אל תיגעו במשיחי ובנביאי אל תערהו, אל תיגעו במשיחי אלו תינוקות של בית רבן, בנביאי אל תערהו אלו תלמידי חכמים. אז כל מי שלא לא נזהר בלשונו ובא ומלעיב על תלמידי חכמים לדורותיהם ובכלל, אולי אפילו גאונים, לא משנה, אולי אפילו אברהם אבינו, לא יודע לאן הם הגיעו. אז רבי עקיבא, כתב ספר היצירה, עורכת ספר היצירה של אברהם אבינו. דברים מזעזעים. אגב, לגבי אחר המוות, כן? כשחזל מדברים על זה שבקבר עדיין יש הרגשה כלשהי למת, או יש חיבוט הקבר, או כל מיני דברים מהסוג הזה, ומלעיגים על זה כל מי שהחליט להיות גשמי לגמרי, ולשכוח מהעולם הרוחני, כאילו אין ממד נוסף לחלוטין, ולחשוב להסתכל, אז במסכת שבת, במסכת ברכות, דף י"ח עמוד ב', אמר רבי יצחק, קשה רימה למת כמחת בבשר החי. גם בקבר יש רפח ניצוצים שנמצאים בעצמות, ועדיין לפני, בהתפררות, בשלושה ימים הראשונים, לפני ההתפרקות של הבשר והאור והגידים וכולי, עדיין אמר רבי יצחק, קשה רימה למת כמחת בבשר החי. ודברים שראיתי להעיר, דווקא בגלל שאנחנו מדברים כאן על נושא של תפילה, אז אם למי מתפללים, מתפללים לקדוש ברוך הוא ולעצמותו, וכמובן דרך מידה מסוימת כדי להעיר את אותה מידה, כדי שהוא בעצמותו יעיר את המידה וישפיע עלינו דרך אותה מידה אלינו. אז כן, אז זה עניין התפילה. הערות נוספות?
אנחנו, יש טענה שאנחנו לא יכולים להוסיף לאינסוף כוח, מה פתאום, לא יכולים להחליש אותו ולא יכולים להטיש אותו, ואת זה אני שומע עוד פעם, חזור ושנו, כי הוא, אני השם לא שיניתי. נכון, מי שאין לו את הספירות, בא ומייחס את הכל לעצמותו, ובזה הוא חוטא. ואנחנו באמת לא מדברים על החלשת עצמותו, ולא מדברים על, על העצמת עצמותו, כי בעצמותו אנחנו לא נוגעים, ואין לו גם שם. וכל השמות שמופיעים בתורה הם לא לעצמותו, כי הוא מעבר לזה. אז, ובאמת, באמת, במדרש שלך, פרק א', למד ג', פסוק למד ג', והלכו בלא כוח לפני רודף, רבי עזריה בשם רבי יהודה, ורבי סימון אומר, מזמן שישראל עושים רצונו של מקור, מוסיפים כוח וגבורה של מעלה, כדרך אומרו בספר תהילים, פרק סמך, פסוק י' באלוהים נעשה חיל, הוא יבוס צרנו, כן? ובזמן שאין עושים רצונו של מקום, כביכול, מתישים כוח גדול של מעלן, דכתיב, בדברים, למד ב', פסוק י' ח', צור ילידתך תשי. רבי יהודה ברבי סימון, בשם רבי לוי, ברבי טרפון, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, של הקדוש ברוך הוא, מוסיפים כוח בגבורה של מעלה. כדרך אומרו במדבר י' פסוק י' ג', ואתה הגדלנה כוח השם. ובזמן שאין עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא כביכול, מתישים כוח גדול של מעלן, והולכים גם הם בלא כוח לפני רודף. כן? וזה, אז זה אמר הרמח"ל, אחותי רעייתי נתית אמתי בשם שיר השירים, לא אני גדול מכנסת ישראל, לא כנסת ישראל גדולה ממני, כי השפע שיורד לעולמות הוא בהתניה. בהתניה כבר מבריאת העולם, לכן למעשה אומרים חז"ל שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא התנה על מנת שיקבלו ישראל את התורה. למה? מה ההתניה? מה הם קבלו ומה הם לא יקבלו? כי כל המטרה של בריאת העולם הייתה כדי שיהיה קשר בין ברואים לבורא, כדי שהברואים יהיה להם קשר ויהיו שותפים בניהול העולם יחד עם הקדוש ברוך הוא, כדי שהם בעצמם, כן, אחותי ראיתי לא תתאמתי, אל תקריא תאמתי אלא תאומתי, לא אני גדול מכנסת ישראל, לא כנסת ישראל גדולה ממני. זה אלי ואנווהו, אני והוא, שלמעשה על ידי, דרך הספירות, כן, ודרך שמותיו, שם שמותיו וגילויו של הקדוש ברוך הוא אלינו, חלונות ותדרי התחברות ותדר התגלות של הקדוש ברוך הוא אלינו, אז למעשה בהם הוא מנהיג אותנו את הבריאה המוגבלת בצורה מצומצמת, כי אנחנו בריאות מצומצמות, ולמעשה אנחנו יכולים להטיש את השפע שיורד לעולמות, או להעצים את השפע שיורד לעולמות, לא להעצים או להטיש את עצמותו, כי שם אין לנו שום נגיעה, וזה לא קשור אלינו בכלל, אלא הוא הרבה מעבר לכל זה, כי אין לו גם שמות. כל השמות זה רק כלפי ההנהגה, ולכן אנחנו מתעסקים עם, עם השמות. דבר נוסף, הערה נוספת, שמעתי שחן שאולו אומר שבתקופת המקדש לא דיברו בארמית, ולכן הוא החליט, לא יודע מה, לשנות כל מיני דברים, אולי להגיד גם קדיש בעברית וכולי, אבל זה טעות. הטעות היא שבמקדש, תקופת המקדש, דיברו כן בארמית. אפשר לראות את זה במשנה בשקלים, פרק ה' משנה ג', ארבעה חותמות היו במקדש. בן עזאי אומר, חמישה היו וארמית כתוב עליהם. עגל, זכר, גדי, חוטה, דל, חוטה, עשיר. זאת אומרת, למעשה ההוראות שניתנו שם, החותמות שהיו שם, היו הוראות למי שהגיע למקדש כדי להקריב קורבנות וכולי, אז החותמות הללו שהיו במקדש היו כתובות בארמית. למה היו כתובות בארמית? כדי לתת הוראות לאנשים שהגיעו למקדש להקריב קורבנות. כן, כי הם דיברו בארמית. אם כן, במקדש דיברו בארמית, באותה תקופה, כן. דיברנו על החשיבות של ידיעת השמות, כן, כפי שאמרנו, אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ויענהו, ראינו גם בספר דניאל וראינו גם שיעקב אבינו הזכיר, ואל שדי ייתן לכם רחמים, וכן דניאל התפלל ואמר, והאר פניך על מקדשך השומם, בפרק ט', למען אדוני, ואנחנו רואים שלמעשה כל
בכל התנ״ך אנחנו רואים שבתורה ובתנ״ך, שלמעשה האבות, הנביאים, התפללו דרך שמות לקדוש ברוך הוא, לפי העניינם של השמות, כדי להוריד סוג של שפע כזה או אחר, לפי עניינם של הספירות. אז ראינו שכשמדברים על תורת הסוד, צריך להבין שמדובר בשפה אחרת. יש לה שפה משלה. צריך ללמוד את השפה הזאת, כמו שלומדים אנגלית או לומדים שפה אחרת. אז כשמדברים על חוכמת הקבלה, יש פה שפה בפני עצמה. ואי אפשר שיבואו אנשים בדורנו שמדברים בשפה אחרת לגמרי ביומיום בעולמות החול שלנו, החולין שלנו, ויקחו את הקונספציות, את המושגים הללו שמדברים איתם, עם התוכן שיצוק בתוכם, הרי השפה משתנה כל 50 שנה בערך. אם אני אקח עכשיו אדם ויטיס אותו במנהרת הזמן חזרה ללפני 2,000 שנה, מסתובב עם סנדלים וגלימה לבנה ברחובות ירושלים בזמן שבית המקדש היה קיים, ויתן מכה, ימשוך בכתף למישהו שם שנמצא שם, ישאל אותו איפה המשיח, אז הוא ישאל אותו, תגובה שלו תהיה, איזה משיח? האם זה המשיח הנגיד, שזה המשיח השליט, כמו כורש? כבר אמר השם לכורש משיחו, אתה תבנה את ביתי, כורש היה משיח, משיח נגיד, משיח שליט. או הכהן המשיח, יש את הכהן הגדול שמשוח בשמן המשחה, לא בבית שני, בבית ראשון, לא משנה, אבל בכל אופן, יש מושגים שונים. אנחנו היום מדברים על משיח, מדברים ישר על משיח בן דוד ועל משיח בן יוסף, שיבואו ויגלו את העולם. אבל זה, השפה משתנה כל הזמן, מדור לדור. ולכן גם כשמדברים על חומת הקבלה, שם בעיקר צריך לא להבין את זה בצורה פגנית, אלילית. כמו שאפילו בתורה אנחנו לא עושים את זה. כמו שבדברי הנביאים לא עושים את זה. כמו שלא עושים את זה בשיר השירים עם כל התיאורים. אז אנחנו רואים שזה, אנחנו מבינים שזה קודש קודשים, יש שם דברים נסתרים. אם מגיעים לחומת הקבלה, מי שרוצה לבזות אותה, בא ומבזה אותה. למה? הוא לא, פתאום לא מבין שמדובר במשל. אמרתי שאנשים לא ראויים. זה מה שהם יעשו, מכיוון שהם פגומים בעצמם. הם לא מספיק קדושים להתקרב אל הקודש. ולהבין, סליחה, את הקודש קודשים, נכנס לפני ולפנים להיכל הפנימי, שבו היו שני הקרובים, כן? תינוק ותינוקת, על הכפורת. לכאורה מה זה? צלם בהיכל. לא, התשובה היא ממש לא. כיוון שהקדוש ברוך הוא בא ומראה לנו איפה יש השראת שכינה. השראת שכינה היא דווקא בקודש הבריך ושכינתי, ודווקא בין איש לאישה שם יש השראת שכינה. והדברים, ואפילו בעולם הזה, למי שמקדש את עצמו ומכוון להיות מרכבה לקודש הבריך ושכינתי, ובוודאי, בוודאי, שאפילו למי שטיפ טיפה למד, יכול לראות שמדריכים בהדרכת חתנים להסתכל אפילו על הייחוד בין איש לאשתו בעולם הזה בקדושה ובטהרה, כעל עצי המערכה, כעל לכוון להיות מרכבה על העולמות העליונים, למרות שפה זה דרך משל. כל מה שקורה פה זה משל. הנמשל הוא נשגב מאיתנו, אבל מבשרי אחרי זה אלוה. זה אומר הפסוק, כל מה שרוצים להבין, הקדוש ברוך הוא לא סתם ברא את האדם, בצלם אלוקים ברא אותו, כן? צלם דמות תבניתו, כדי שמתוך מבשרי אחרי זה אלוה, אנחנו יכולים להבין את ההנהגה כלפינו, לא את עצמותו, לא את את עצמותו של הקדוש ברוך הוא בכלל, הוא מעבר לכל תפיסה, מעבר לכל השגה, לית מחשבה תפיסה בך כלל, אלא, ואין לו גם שמות, אלא מדובר כאן על ההנהגה כלפינו, וכדי שנוכל להבין אותה, ולהתחבר אליה, ולהיות שותפים בה, כי יש עניין שנהיה שותפים בה, וניכנס לביזנס של אבא, אבינו שבשמיים, בני בכורי ישראל, כן, אז לצורך העניין הזה, לצורך עבודת השם, אנחנו צריכים ללמוד את מידותיו של הקדוש ברוך הוא, וכפי שהוא רוצה שנציע לו, כפי שהקדוש ברוך הוא מבקש, ואומר את הגמרא במסכת שבת, כשראינו, שהקדוש ברוך הוא רוצה היה לך לעוזרני, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, וכך הוא רוצה שבעצם כל מי שהולך בדרכו של משה, יבקש מהקדוש ברוך הוא איזה מידות להפעיל, ולא יאמר, עשה כרצונך, כי אתה מבין הכל, אלא
אחרת הקדוש ברוך הוא היה בורא את העולם מושלם, ודי, לא היה צריך אפילו כלום. אלא מה, הוא לא רוצה עולם רובוטי, הוא לא רוצה עולם מושלם, כך סטטי וזהו במתנת חינם גמורה, אלא שאנחנו נעבוד איתו ונתנהל מולו ונקבל שכר על ניהול העולם בשותפות. עוד משהו אחד קטן שהייתי רוצה לומר. כן, אנשים שמתנגדים לחוכמת הקבלה הרבה פעמים, צריך לבדוק טוב טוב טוב, כי השוחד יעבר עיני חכמים מסלב דברי צדיקים. לראות ש, שאמרתי, הם לא היו רוצים להציל את אורם מפגם הברית, ולבוא ולומר, לא, זה לא חטא, זה לא עבירה, זה לא כלום, ופשוט מאוד, השוחד יעבר עיני חכמים מסלב דברי צדיקים, כל וחומר רשעים. עד כאן, תודה רבה למאזינים.